שיבו, תראה. איך המתי אתה מולך? אני לא עושה, לא כמה חושב. לא, אני אשכו את זה, יתס דחוי. אז ראיתי דרך. זה פעל לי כמה. אני אשים לא לא נט בית לקנדם בין לאורס והאייר שלך, ובוסקו והאייר שלך פשוט. Wat is hier die wat je gegeet? Een stuk deeg of wat? We zijn met een stuk honger in de chicken pot. Ze like it, hè. Ik denk dat het famous wordt.